מכבי שירותי בריאות הוקמה ב-1940, 8 שנים לפני קום מדינת ישראל. היום חברים בה 2 מיליון ישראלים, והיא מעסיקה 5,192 רופאים בלמעלה מ-5,000 מרפאות בכל רחבי הארץ. החזון של מכבי דוחף אותה להמשיך תמיד הלאה אל אתגרים חדשים. בין היתר, באמצעות קבוצות הבת של מכבי אשר מרחיבות את המענה הרפואי של הקופה. אל תחום הקירורגיה עם בתי החולים של אסותא, וביניהם בית החולים הציבורי החדש של אסותא באשדוד, רפואת שיניים, רפואה משלימה, מענה לצורכי הגיל השלישי ועוד. באמצעות מכבי פארם ובתי המרקחת הפרטיים, מעניקה מכבי למבוטחיה שירותי פארמה בכל הארץ. עם מחזור שנתי של 12 מיליארד שקלים, מכבי היא אחת השחקניות הבולטות בעולם הרפואה הישראלי. מכבי קובעת את סולם הערכים של התחום כולו ואת הסטנדרטים המקצועיים לרפואה בישראל. בין היתר, בהיותה הקופה הראשונה בישראל לאפשר בחירה מלאה ברופא המטפל. מכבי מובילה את השימוש הרפואי במחשוב עם פורטל השירות הרפואי הטוב בישראל, מערכת חכמה לרופאי הקופה, שירותי ייעוץ רפואי מרחוק ומערכת תיק רפואי אישי שמאחדת את כל המידע הרפואי של כל מבוטח ומבטיחה טיפול רפואי מיטבי. האינטגרציה של המידע הרפואי מאפשרת כר מחקר פורה שמעמיד את מכבי בחזית המחקר הרפואי העולמי. גם בתחום שירותי המעבדה, מכבי מובילה עם מעבדת המגלאב המתקדמת המבצעת למעלה מ-27 מיליון בדיקות בשנה, ועם מרכז טלרדיולוגיה ובו מיטב המומחים בארץ. מכבי שירותי בריאות היא הקופה האהובה בישראל, וזוכה מדי שנה לתוצאות הטובות ביותר בסקרים הישראליים. מכבי גאה להמשיך להוביל את הרפואה בישראל אל המאה ה-21. מכבי שירותי בריאות, צעד אחד לפני כולם.